מיד של נעל הודה, יוצאים לדרך, אשדוד, כמו תמיד, בצהוב אדום שלה, תתקוף את השאר שמימין, כדור ראשון לעברו של תום בן זקן, הקפטן, שכאמור חוגג היום יום הולדת 22, ובמרכז ההגנה של אשדוד, לצידו של חתם אבדל חמיד, מיקי סירושטיין, מספר 20 עכשיו עם הכדור, שחקן שגדל ברעננה, היה אחד המצטיינים בעונה שעברה של אשדוד, עזב לבני יהודה, אבל מהר מאוד חזר למקום שבו הוא מרגיש הכי טוב. יואב ג'רפי, שוער הראשון העונה של אשדוד, שיחק בכל המשחקים. כדור הארוך שלו, מחפש שם את זריאן. שוב, כדורים ארוכים קדימה, אני לא בטוח שזו הטקטיקה הנכונה מבחינת אשדוד, אבל רק בשניות הראשונות. דרך אגב, סירושטיין שיחק בזמנו ברעננה, שמרים בליגה הלאומית. כן, זו הקבוצה שבה הוא התחיל בעצם את דרכו. חזר לאשדוד, עבר לבני יהודה. בן זקן, עם הוצאת החוץ הזאת, אל זריאן, רוצה להכניס את הכדור פנימה. פתיחה של אשדוד בהחלט התקפית. צריך להזכיר, עדיין בלי ניצחון העונה, 3 נקודות בלבד מ-21 אפשרויות והמקום האחרון בטבלה. הייתה פה עבירה של בולה. יהיה פה כדור חופשי. ינצי מושל היה זה שהוכשל, ודן ביטון הצעיר הוא זה שיקח את הכדור החופשי. שם משחקים, אשדוד לא מפסידה. 2-2 מבני יהודה, 0-0 עם ביתר ירושלים, והניצחון על בני יהודה בגביעת אותה או השבוע 3-2. שערים של זריאן, דין דוד ומשה אוחיון בכדור עונשין מ-11 מטר. הכדור הזה לתוך הרחבה. אבל עדיין אשדוד, שולחת הרבה שחקנים פנימה. שריקה של השופט, העבירה היא לזכותה של רעננה, העבירה של סירושטיין. אבל 8 שערים בעונה שעברה בעונת העלייה של אשדוד לליגת העל. רעננה יכולה היום כאמור לעלות למקום החמישי בטבלה, אם תרשום ניצחון שלישי ברציפות, מה שלא קרה לה מאז ינואר 2015, אז היא בעצם ניצחה 4 ברציפות. עם הכדור הארוך הזה שם לעברו של רוג'רס קולה, לא מגיע לכדור הזמבי הבינלאומי. עכשיו עם בולה. היה משחק לא מדויק של שתי הקבוצות. כן, למרות שאשדוד פתחו כאילו ב-4-3-3, אבל למעשה דן ביטון וניב זרן משחקים כשני חלוצים בחלק הקדמי. עם בולה, עובר את הקו, והכוון נותן את זה לרעננה, קולה, לעם בולה. לא לוי נבלם, אבל הכדור עדיין יהיה של רעננה. דור בן ואבא הבקיע את השער הראשון, בעצם שהוציא את הפועל רעננה מהמצב הקשה שלה באותו משחק מול הפועל חיפה, בניצחון 2-0. 2-0 על הפועל חיפה, 2-1 על הפועל כפר סבא. ואבא כאמור כבש בנגיחה, ומאז עוד 3 שערים של מוחמד שקר, 1 נגד פועל חיפה ועוד צמד בשבוע שעבר נגד כפר סבא. בכל אופן, אדם, אנחנו רואים את פתיחת המשחק, למרות שאנחנו ב-4 דקות של פתיחת משחק, אבל אתה רואה את המגמה של אשדוד לעשות לחץ בחלק המגרש של רעננה ולא לאפשר לרעננה לשחק חופשי ולהניע את הכדור ולהגיע למצבים. זה פתיחת משחק. רעננה עוד לא עברה את קו האמצע. כן, אבל בסך הכל 4 דקות, אבל זה מגמה של קבוצה. בדרך כלל קבוצות שבאות למשחקי חוץ, קצת מסתגרות ורוצות לשחק על מפרצות. כאן עוואט בוחר לשחק לחץ גבוה. כן, לחץ גבוה זה משהו שאתה יכול לעשות לזמן מסוים, לא לאורך זמן, לא משחק שלם, ובשלב מסוים מרפים מהלחץ הזה, השאלה מה יקרה. אז בינתיים, בואו נראה, בנצי מושל, מנסה להעביר את הכדור, לא מצליח. בן זקן עכשיו, רואה שם את זריאן, כל הכדורים מיועדים לזריאן, כשהוא סגור, טיימן בולה, נראה את זה שקט לעידו לוי.
מה הבא? אלעד גבאי קבוע בהרכב מתחילת העונה, לא מאבד את המקום שלו. כדור שגבאי לאחור, לב אבא. עכשיו לוי, אחרי הארבע הדקות של אשדוד, לאט לאט עננה מתחילה להניע כדור, לפחות מנסה לעשות את זה. זהו רואי שוקרני, עד עכשיו יש לו, המשחקים האחרונים לפחות, יכולת מצוינת. בשלושה בישולים יש לשוקרני במשחקים האחרונים, השחקן שהגיע מקריית שמונה. הוא זה שבישל בשבוע שעבר את שני השערים לשקר בניצחון על כפר סבא. כן, דיברנו על הלחץ לדעת, בדרך כלל לחץ כזה אתה צריך לדעת לעשות אותו באימונים ולדעת איך לעשות חלוקה בין החלק האחורי לקישור ולהתקפה ולדעת לצמצם את השטח ולא שיהיו מרחבים, אבל כמו שאתה אמרת קודם, זה קשה מאוד לעשות לחץ לאורך זמן, וגם אנחנו עכשיו ראינו את אשדוד, עשו את הלחץ אבל טיפה נסוגים לאחור. דומון חוטף מצוין, נותן זה לזריאן. עדיין לא הסתיימה ההתקפה הזאת של אשדוד, ואולי כן, זריאן מחלץ מחדש. אל בנצי מושל, מונד. לא ממהר להכניס את הכדור הזה פנימה, נותן את זה לבן זקן, יש פה עבירה. כדור חופשי לאשדוד. נדב, דיברנו בפתח על רעננה, שבתחילת העונה הם ניסו לשחק כדורגל יותר התקפי, וזה קצת עלה להם ביוקר, חזרו לבסיס של המשחק הגנה. גם פה מול אשדוד שלמעשה הם בבית, והם אמורים להיות פבוריטים, הם חוזרים לבסיס שלהם, למשחק הגנתי, ומנסים להתפרצות. אני חושב שזה הבסיס של רעננה, גם זה מה שאתה אמרת לגבי שנה שעברה, שהם הצליחו בצורה מרשימה. הם לא משנים עכשיו, הם הבינו שזה סגנון המשחק שלהם, וזה מה שמתאים להם. כן, ואתה יודע, הם בעצם גם במידה מסוימת מושכים את אשדוד קדימה, כדי לייצר את האפשרות היותר נוחה למתפרצות. גם יש להם את חוגי, וגם את קולה, וגם את מוחמד שקר בחלק הקדמי, לשחקנים מהירים, אבל עדיין זה לא בא לידי ביטוי, כי אין את המרחבים האלה שהם יוצרים על מנת לצאת למתפרצת מהירה עם השחקנים המהירים בחלק הקדמי. בקל. היה שם ניסיון של חוגי לחטוף את הכדור, לא הצליח. סירושטיין, לבן זקן. שוב מיקי סירושטיין. איך אתם עבד אל חמיד, עד שניסה את מזלו בבלגיה, שיחק בגנט, אבל לא ממש הצליח. רוצ'יץ', הקרואטי. שלושה קרואטים בסגל של אשדוד, אבל שניים מהם כנראה יעזבו בחודש ינואר, אלה הדיווחים כמובן. רוצ'יץ' בכל מקרה בהרכב המגן השמאלי, יוצא מולו את אלעד גבאי. האחרונה של הקרואטי, והכדור הזה יהיה של רעננה. אגב, אשדוד מעולם לא ניצחה את רעננה. שמונה מפגשים היו בין שתי הקבוצות הללו. חמש פעמים רעננה מנצחת. שלוש פעמים המפגשים הסתיימו בתיקו. אפילו לא ניצחון אחד לאשדוד. היום יכולה להיות פה היסטוריה קטנה. עונה שעברה כמובן הם לא נפגשו כשאשדוד הייתה בליגה השנייה, אבל לפני שתי עונות, שלושה מפגשים, ורעננה מנצחת בכולם. 2-1 ו-2-0 בליגה הרגילה ו-4-0 בפלייאוף התחתון. ומי שהיה הכוכב הגדול של רעננה באותה תקופה היה טוני וואקמה, שהפקיע כמעט בכל המשחקים האלה. איפה טוני וואקמה עכשיו? במקום אחר לגמרי. שדרג את עצמו וגם את הפועל באר שבע, קבוצתו הנוכחית. בכל מקרה, רעננה יוצאת אולי להתקפה אמיתית ראשונה, אבל הכדור הזה לא מגיע שם לרוג'רס קולה. צריך להיזהר רואי בקל עם הכדרור הזה, את האשם עבירה עליו. רוג'רס קולה עדיין לא כבש העונה במדי רעננה. אגב, הוא שיחק בעבר באשדוד, חמש שנים, תקופה לא ארוכה במיוחד. זו כבר קבוצה חמישית שלו בישראל מאז שהוא הגיע שש שנים לראשון לציון, קבוצתו הראשונה. בעבירה של אמבולה, לא מאפשר שם לבנצי מושל לעבור. כדור חופשי לרעננה. משחק בין הפועל תל אביב לכפר סבא הסתיים ב-1-1 מסתבר.
תכף נסתכל איך, מה זה, איך זה משפיע על הטבלה, אבל בינתיים, הכדור החופשי הזה של ביטון, חזק מדי. הפועל תל אביב כאמור מסיימת בתיקו, יש לה 9 נקודות. הפועל חיפה הפסידה, נשארה עם 9 נקודות. בני סכנין עם הניצחון עם 11, וכפר סבא עם 8 אחרי התיקו הזה. וזה אומר, אם רעננה מנצחת עם 11 נקודות, כאמור מטפסת עד למקום השישי. רק באר שבע, מכבי תל אביב, מכבי פתח תקווה, מכבי חיפה היו לפניה. וזה שרק לפני כמה, שבועיים שלושה, היא הייתה עמוק בתחתית. כן, הייתה עמוק בתחתית מבחינת התוצאות וגם מבחינת המשחק שלהם, אבל אתה דיברת על סילבס, שהוא ידע להרגיע לא נכנס ללחץ. הוא לא נכנס ללחץ, אני חושב שגם אין לו על מה להיכנס ללחץ, כי הקבוצה הזאת, אתה רואה, לא עם קהל כזה גדול שלוחץ, וגם לא תקשורת שלוחצת ושואלת שאלות קשות, אז זה נוח לעבוד. בגלל זה גם אמרתי לך בפתיח שאם סילבס יעבור לקבוצה אחרת, קבוצה שיוזמת, קבוצה שצריכה להביא תארים, קבוצה שיש לה לחץ של קהל, אז הדברים האלה קצת שונים. יש לו את הזמן פה לעבוד בשקט ובצורה טובה ולבוא לידי ביטוי מבחינת היכולות המקצועיות שלו. עם כדור ארוך מדויק לבוא של דן ביטון, יוצא יפה, שחקן עם יכולת טכנית מרשימה מאוד דן ביטון, אבל טעות שם של זריאן, הכדור הזה הולך לאיבוד. זריאן נדב, זריאן מוכשר מאוד מהיר, אבל הוא צריך לדעת לשחק הרבה יותר מהר, בנגיעה אחת, לפעמים בשתי נגיעות, תראה, גם הוא יכול לכדרר, אבל העניין הוא שהוא צריך לקבל את הכדור בדרך כלל עם הפנים לשער ולא עם הגב לשער, כי גם בשחקנים בליגה הראשונה הם יותר מהירים, יותר חזקים, מה שלא היה לו בליגה הלאומית. בליגה הלאומית יש מרחבים, אני משדר את המשחקים האלה ואני רואה, ושם יותר פשוט ויותר קל להגיע למצבים, יותר קל לעשות דריבל, פה זה הרבה יותר קשה. שדוד ממשיכה לבצע את הלחץ ועושה את זה בסך הכל כמעט מתחילת המשחק. שאלה עד כמה היא תוכל להמשיך. אבל נדב, זה יכול לפגוע באשדוד, כי היא עושה לחץ, ולחץ הוא מצריך כושר גופני טוב וחזק. במחצית השנייה אולי זה יבוא לידי ביטוי. יבוא לידי ביטוי לטובת רעננה, יכול להיות. כן, זה אני מתכוון. כמובן, הנה איבוד כדור, עכשיו קולה. מקבל את הכדור, יש לו את ההזדמנות, שולח את זה פנימה. אבל נגמר בקלות. צ'קר שמקבל את הכדור וכבר, אתה יודע, כבר שמים אליו לב, כבר מתייחסים אליו, שומרים אותו קרוב. הוא כבר לא שחקן אלמוני, מיד שניים עליו, והחילוץ היה של ברוצ'יץ'. כן, אבל הוא עושה כניסה חכמה מהגף ימין פנימה, ריצה אלכסונית. בדרך כלל שחקני קו שיודעים לעשות הריצה אלכסונית בין המגן לבלם, הם יכולים לקבל את הכדור טוב עם הפנים השאר ולנסות להפקיע. זה פשוט לידיים של אריק ינקו. צריך להגיד לגבי אשדוד, הבעיה שלה באמת השנה היא לא מפקיעה. 4 שערים בלבד ב7 משחקים, זה מאזן דל, הייתי אומר אפילו עלוב, וזה בעצם מה שמשאיר אותה כל כך עמוק בתחתית, כי בלי להפקיע אי אפשר לנצח, וזה מה שקורה. גם כשהיא טובה, כמו שהייתה נגד ביתר ירושלים בשבוע שעבר, היא לא כובשת. אבל אתה יודע, זה מראה לך משהו על הקבוצה. הם שיחקו בגביע הטוטו, בגביע הטוטו זה בוודאי פחות לחץ מהליגה, ושם אתה בא לידי ביטוי. אז יכול להיות שהם צריכים לדעת את האיזון הזה בין הלחץ הזה שהם משחקים בליגה לגביע הטוטו. אני לא טועה, הם עולים לחצי גמר בגביע הטוטו. לא, יש עוד משחק, יש להם גומלים. יש להם איזה יתרון. אבל הם בדרך הנכונה. כן. הם צריכים טקו כדי להפיל לחצי הגמר. בינתיים רוג'רס קולה מקבל את הכדור ולא מספיק מצליח לעבור את בן זקן. מנואל אמבולה עם החבר מזמביה רוג'רס קולה. הכדור הזה בחוץ. הניסיון הזה מסתיים בלא כלום. הועדים של אשדוד, המעטים שהגיעו לכאן ובכל זאת עושים קצת כאן רעש ומנסים לתת אווירה לקבוצה שלהם. וזה הזמן שלכם לבחור את השחקן המצטיין. בחרו את השחקן שלדעתכם יהיה הטוב ביותר במשחק הזה, של חוי בחירתכם במספר שמופיע עכשיו על המסך. אחד מכם יכול לזכות בפרס מתנה. דלתות פנדור, חברת הדלתות הגדולה בישראל. דוקטור סטרינג' בקולנוע. איווקו,
סימן שאתה מקצוען. מגולה עובר על הכדור, נחזור לרשותו של אריק ינקו. יעשו נכון אשדוד נדב אם הם יניעו את הכדור, כי שני הבלמים, גם בן ואבא וגם עידו לוי, הם שחקנים גבוהים, והחלק הקדמי של אשדוד הוא לא חלק של שחקנים עם משחק ראש וגבוהים, אז לכן עדיף אולי מול השחקנים האלה לשחק עם הנעת כדור על הארץ בצורה יותר מהירה ויעילה. אמבולה טועה כאן עם הכדור הזה, איזו כניסה מסוכנת, זו עבירה על סף הצהוב, מה שהיה כאן. הפגיעה בבן בנימין, הקפטן של רעננה, זה היה בנצי מושל. תהיה קצת באיחור, האמת שהוא קצת מזיז את הרגל אחורה, הוא מנסה להימנע מהפגיעה. לא כל כך רציני כפי שזה נראה ברגע הראשון. בן בנימין כבר על הרגליים. צריך להזכיר, ואי אפשר להתעלם מזה, שאשדוד חסירה היום תורים ברום, שהוא אחד השחקנים היותר טובים שלה. שלא לדבר על גדי קינדה שנפצע בתחילת העונה, שהוא גם שחקן עם יכולות טכניות מדהימות. שני שחקנים שכשהם קשירים הם שחקנים חשובים מאוד בהרכב. אבל קבוצות צריכות להתמודד גם עם פציעות. בינתיים רעננה עושה רושם, אתה יודע, הם מחכים להזדמנות שלהם ולא ממהרים לשום מקום. מחכים לטעות שתגיע אולי בהגנה של אשדוד. עוד עבירה של קולה, הרים את הרגל גבוה מדי לבו של בן זקן. אמרת נדב סגל רחב, ברצלונה 12 שחקנים פצועים. ברצלונה הגדולה, אבל שם יש מאגר שחקנים. מביאים מקבוצת המילואים, מהנוער, אתה יודע. כן, צריך סגל, זה אינם של שחקנים מחליפים, אין מה לעשות, זה חלק מהמשחק, יש פציעות, יש הרחקות. בונד. אתה יודע מה, זה העניין, שאתה מתאמן ואתה לא בערך, כי אתה צריך לדעת להתאמן, לקבל את ההזדמנות שלך, ואז להוכיח שמגיע לך לשחק. מושל, נראה את הכדור לסירושטיין. בן זקן מחזיר את זה למרכז. את כדור יפה של אשדוד, אבל הכל נעצר, 40 מטר מהשאר. הכל לא ממש... בא לידי ביטוי. כי גם מושל, גם תומון וגם בקל הם אומנם טכניים, אבל הם לא שחקנים שרצים קדימה לשטח לקבל את הכדור. הם שחקנים שמניעים את הכדור, וזה נכון וטוב, אבל הם צריכים באיזשהו שלב להעביר את הכדור לחלק הקדמי, שיצא מזה משהו. כן, הם שחקנים שיודעים להכניס כדורים פנימה, לשים, כמו שהיו אומרים פעם, לשים שחקן מול שוער. כן, אבל זה, נדב, זה גם עניין של טכניקה וראיית משחק נכונה, וגם התנועה של השחקן בחלק הקדמי היא מאפשרת לך למסור בצורה טובה. בולה, נעשה שם לעבור ונגלם אצל בן זקן. אגב, שים לב להבדל, בולה לא מפסיק לעבוד לאורך הקו השמאלי, בצד השני, אלעד גבאי, שקט, יושב מאחורה, כדורים כמעט לא הולכים לצד ימין. עדיין לא קיבל כדור אחד. נכון, כל המשחק של רעננה דרך אגב שמאל. אין איזון, אני מסכים איתך, אין איזון בחלק ההתקפי בשני המגנים, גם אלעד גבאי. גם אלעד גבאי הוא שחקן שיש לו את היכולות התקפיות, אבל אף אחד לא משתמש בו. בינתיים אשדוד איכשהו מצליחה למנוע את הכדורים מהשלישייה הקדמית של... אנחנו רואים את אלעד גבאי מצליחה למנוע את הכדורים מהשלישייה הקדמית של רעננה. שקר, חוגי וקולה כמעט ולא נוגעים בכדור. כן, כי שתי הקבוצות מבחינת טקטית עומדות נכון, אבל מבחינת הנאה או לראות את המשחק ולראות ביטות, לא ראינו ביטה אחת לשער, לא לכיוון אשדוד ולא לכיוון רעננה. כן, כבר 20 דקות כמעט. כן, אתה יודע, זה שחקנים צריכים קצת ליזום, לקחת יותר זמן, לנסות קצת גם אולי להשתחרר מההוראות הטקטיות על מנת להגיע למצבים, כי ברגע שאתה כל הזמן עומד בעמדות שלך ושומר על המערך הטקטי, קשה לבוא לידי ביטוי מבחינת מצבים. תום מונד עכשיו מנסה ללכת קדימה. שוב, הלחץ במרכז המגרש של רעננה עושה את שלו. חילוץ טוב מאוד שם של דין דוד. כדור טוב עכשיו לזריאן. בואו נראה מה הוא עושה עכשיו, ניב זריאן עם הכדור. יש לו יכולת טכנית, הוא מנסה להיכנס לבד לתוך הרחבה. שניים בולמים אותו. כן, אבל סגירה, נסגירה מצוינת שהם בולה. אתה עשה את הדאבל מצוין, כי הוא רואה שזריאן הולך, תראה כאן, הולך בדריבל, ואז הוא הגיע מהר לסגור, והוא עשה נכון. כן, ואין ספק שאתה רואה, הגנה מאוד מנה.
שחקנים שיודעים לשתף פעולה. כשיש סגירה אלכסונית ויש את הדאבל אפ, זה בטוח שעושים את זה באימונים ובטוח שמקבלים הוראות, זה לא בא מאליו. החכה לא מוצלחת של אריק ינקו. לאשדוד יש כאן הזדמנות עם כדור חוץ. אנחנו עדיין ממתינים לביתה הראשונה למסגרת. עדיין לא קורה. 20 דקות מהפתיחה. קרן הייתה לה? אולי אחת, לא? אחת, אני חושב. אם אנחנו פה יושבים... שלא נתחיל לחפש כל מיני דברים אחרים, שתחילו לשחק ותחילו להתרכז במשחק ולנתח את המשחק מקצועי. רוצים לדבר על התקפות ועל מצבים. הנה ניב זריאן, מצליח להעביר כדור למרכז! וואו, דיברנו על מצבים! הנה מגיע המצב והכדור הזה הולך החוצה, דין דוד נוגח את זה החוצה, אבל הגבה נהדרת של זריאן. אבל תראה ניב זריאן, היכולת שלו, יכולת הקדרו ויכולת המסירה שלו תוך כדי, גם לעבור, גם להרים את הראש וגם למסור כדור נכון, זה היה ממש קרוב לשם. ויותר מזה, דין דוד עולה שם על אלעד גבאי שנשאר לעמוד. אלעד גבאי זה החלק החלש שלו משחק הראש, הוא עלה נכון, הוא גם התמקם נכון, אלעד גבאי היה צריך לראות את הסגירה והוא לא סגר נכון. אנחנו מבחינתנו רוצים לראות שעה. טוב, בוא נגיד, בכל זאת, בוא ניתן להם הנחות, לאשדוד לפחות, הזדמנות ראשונה, מצב ראשון, אף קבוצה לא מבקיע את כל המצבים שלה, אז זה בסדר, לפחות את זה ראינו. בסדר, ממוצע שאתה מגיע לשלושה ארבע מצבים, אתה מבקיע שער אחד, אנחנו עכשיו ראינו מצב אחד ל-20 דקות, בוא נתנחם בזה. מקווה שיהיה לזה המשך, בכל מקרה, עכשיו תורה אולי של רעננה להגיב, אם הם בולה, הולך על בטוח. תראה, רצון יש לשחקנים, הם רצים, הם משתדלים, אבל האיכות היא לא מספיק טובה על מנת להגיע למצבים. גבאי מנסה לעבור ונבלם שם, עצל דין דוד, שכמעט ואלה את אשדוד קודם לכן ליתרון. מוניהוואט נותן היום לדין דוד את המקום בהרכב כאמור. לא היה ב-11 במשחק עם ביתר. היום הוא מקומו של חן עזריאל. עוד אם כן רושמת את ההזדמנות הראשונה שלה, אבל עדיין אנחנו ב-0-0 כאן באמצע המחצית הראשונה בנתניה. הכדור הזה הולך לאיבוד. עמד שקר שיורד קצת אחורה אולי כדי להיות שותף יותר במהלכים ולא רק לחכות לכדורים. בין הרבה מאוד מחמאות על השערים ה... מצוינים שהוא כבש בשני המחזורים האחרונים, אבל הוא חייב להמשיך את היכולת הזאת כמובן. אבל הוא גם נמצא באגף של גבאי, שהאגף הזה פחות פעיל. סיור שטיין. חמיד. של זריאן, הגיע איכשהו לבצי מושל ומושל שם עם דין למסירה, אבל בן זקן לא מסר כמו שצריך. מושל עם הרבה לחימה, אבל הנה איבוד הכדור והנה ההזדמנות של רעננה לצאת למתפרצת. אם היא תעשה את זה מספיק מהר, שקר שם הולך, מנסה, שקר אבל לבד, כן, אבל שמר על הכדור, זה גם משהו. קולה כל עכשיו, מנסה את הדאבל פאס, הנה ההזדמנות, לא. יואב ג'רפי מקדים שם את קרניצקי. עדיין ב-0-0. יואב ג'רפי שיחק בעבר ברעננה. תקופה קצרה, השוער מחליף. אחרי שנתיים, שני משחקי ליגה בלבד. מכיר את הקבוצה, מכיר חלק גדול מהשחקנים. היום קם הוא שוער ראשון באשדוד. הוא עושה לבו של קולה. יש כאן עבירה. זה היה בתל חביד שעלה שם לכדור. כן, זה מוריד אל הדשא את רועי שוקרני.
כדור חופשי לרעננה, 25 דקות מהפתיחה. לא חוגי קיבל שם כמה הוראות מהמאמן שלו, ועכשיו הוא חוזר. נראה עד כמה זה ישפיע. אין מי שינגח את זה לעבר השער. גולה שם רגל, שחקן מאוד פיזי, מאוד חזק. הוא אפילו בקיץ על אפשרות מעבר שלו מהפועל באר שבע, כשהתעורר הצורך. שהתברר שדוד זאדה עוזב, אבל בסופו של דבר הביאו את קורות, ההונגרי, הבינלאומי. בסך הכל עושה עבודה טובה. רעננה איפשהו מניעה כדור, משחקת עם הרבה מאוד זהירות, אבל אין שום מחץ, כלום, שום דבר. באשדוד אנחנו רואים לפחות ניסיונות להיכנס את הרחבה. תראה, הנעת כדור של רעננה היא מאוד איטי ומאוד שקופה, ולכן גם הם מעטים להגיע למצבים, הם לא מגיעים בכלל. אשדוד מנסה באיזשהו שלב... אשדוד קצת יותר מתלהבת. מתלהבת יותר, והתנועה יותר מהירה בחלק הקדמי, גם הלחץ שהם פתחו בתחילת המשחק. אשדוד מנסים יותר למעשה להגיע, וגם הם הגיעו למצב אחד. רעננה, אני די מופתע מהסגנון המשחק הזה, גם הנעת כדור איטית, הם גם לא עושים לחץ בחלק המגרש של אשדוד. משחקים מאוד, מאוד מינורי. יכול להיות שזה תוכנית המשחק של סילבס, לסגת לאחור, לתת לאשדוד לאבד את כל מה שיש להם בהתחלה, ואז אולי חצי שני, כן, יכול להיות שזה גם אסטרטגיה. גרפי עם הכדור הארוך הזה. אין זקן. תחת לחץ. זה יישאר של מן סמך אשדוד. גם במסמך אשדוד לא מנצחת כבר 22 משחקים רצופים בליגת העל. שם בצד את המשחקים בליגה הלאומית. 7 משחקים העונה ועוד 15 בעונת הירידה. ביחד 22 משחקים רצופים בליגת העל שהיא לא מנצחת. אני אספר לכם מתי היה הניצחון האחרון ומי הבקיע בניצחון האחרון. מתי עם הכדור החופשי הזה יהיה לזכותה של רעננה. אז כן, ב-17 בינואר 2015 זה היה הניצחון האחרון של אשדוד בליגת העל. היא ניצחה את הפועל פתח תקווה 2-1, בדקה ה-90, את שער הניצחון מבקיע מיכאל אוחנה. כישרון הגדול הזה שנמכר בתחילת העונה להפועל באר שבע, אז היה עדיין שחקן מאוד מאוד צעיר, בסך הכול לפני שנה וחצי. אתה רואה, גם אוחנה, שהוא היה באשדוד, היה דומיננטי ומוכשר מאוד, והגיע לבאר שבע, ובאר שבע שחקנים מצוינים בכל תפקיד, יש שם 2-3, אז גם הוא מתקשר, והוא גם צריך לדעת לעבוד. כן, הוא יודע את זה מלכתחילה, שזה המצב שאליו הוא מגיע. אין בעיה עם זה, רק אנחנו אומרים שהשחקנים הצעירים האלה, לדעתי, צריכים לשחק בקבוצות פחות גדולות, על מנת לצבור דקות משחק ולדעת לבוא לידי ביטוי. בקבוצות הגדולות קשה מאוד מטבע הדברים, שקבוצות גדולות עם השקעה גדולה רוצים גם תוצאות ורוצים לשחק באירופה, ולכן הצעירים האלה פחות מקבלים דקות משחק. לגבי אשדוד, מה שאמרת, זה בא לידי ביטוי מכיוון שהתפיסת העולם של אשדוד זה שחקנים צעירים, לבנות אותם, למכור אותם, ולכן גם הם מתקשים בעניין הזה לשחק בצורה טובה בליגה הראשונה. כן, כמו שאתה אומר, יש לזה מחיר. מצד אחד מגדלים שחקנים וכישרונות, אחרי זה מוכרים אותם, ואז הקבוצה יורדת ליגה. זה מה שקרה להם לפני שנתיים, אז נכון שהם עלו, אבל עדיין רק לבנות על צעירים זה קצת בעייתי. כן, אבל... יש הרבה צועקים, תנו לצעירים, תנו לצעירים, אבל זה צריך להיות מאוזן. שחקנים צעירים שיכולים לעשות משהו ולדעת להגיע. אני זוכר שבתקופה שלנו היו צעירים, אבל הצעירים האלה זכו באליפויות. כאן הצעירים האלה מקבלים דקות משחק, אבל לא באים לידי ביטוי מבחינת האיכות או מבחינת התוצאות שלהם. כרטיס צהוב לבן בנימין, הכרטיס הצהוב הראשון במשחק, העבירה הזאת על בקל, ונאי לודה מוציא את הכרטיס לעברו של הקפטן של רעננה, בן בנימין. אולי קצת לחץ במשחק של רעננה, שלא ממש מצליחה לייצר מצבים. אשדוד תנסה לעקוץ עד עכשיו, הזדמנות אחת מצוינת לדין דוד, לא הרבה יותר מזה. סירושטיין משאיר את הכדור עכשיו לעבד אל חמיד. דרך צד שמאל,
בקל, עושה את הסיבוב. הוא מאבד אותו עכשיו. הנה ההזדמנות המתפרצת של רענן, אם יתעשה את זה מספיק מהר, אבל צריך קצת יותר לדייק. שקר, מלך השערים של הקבוצה. הכדור הזה הולך פנימה, מעל הראש שם של קרניצקי. זה מה שאולי רענן צריכה לעשות, להיות קצת יותר מהירה ביציאה קדימה. עד עכשיו היא מאוד איטית ומאוד מקלה את העבודה על השחקנים באדום צהוב. בינתיים תום מונד שם במרכז, הכדור בחזרה לשוער ג'ירפי. 30 דקות מהפתיחה, עדיין 0-0 כאן בית סלון בנתניה. כדור נעצר אצל עידו לוי. חוגי גולש ומאבד. זריאן דורך על הכדור ומאבד גם הוא בחזרה. הסירה לא עוברת את צירושטיין. היה ניסיון יפה, היה ניסיון יפה של חוגי. אולי עכשיו זה יגיע מכאן. אין כאן כדור עונשין מ-11 מטר. עם כל הרצון הטוב, הרדי אשדוד אולי רצו, אבל נאיל עודה לא שורק, ובצדק, לא היה שם שום דבר. חוגי, אנחנו אולי נוכל לראות את זה פעם נוספת עוד מעט. אמבולה תחת הלחץ של זריאן, לא מתבלבל. זהו בן ואבא. שוקרני, גבאי, מייר מדי, הרחקה לא הכי טובה שם של עבד אל חמיד. ושוב אשדוד מנסה לייצר כאן התקפה מסודרת עם בנצי מושל. זריאן מקבל מצד ימין, ממהר מדי לשלוח את מושל. מכאן הוא לא יכול להאיים על השאר, צריך את העזרה, אין שם אף אחד לידו. ואין עבירה, כוון כאן היה קרוב מאוד ומצביע עבר הרחבה. בואו ונראה את זה פעם נוספת. נפל בלי עבירה של עידו לוי. בואו ונראה עוד פעם. האם, מה אתה אומר, משה? זה חסימה, אבל תום תשמע, מול לא, נכנס בו, לא הפוך. כן, אבל זה, הוא חסם אותו, אבל זה לא ניתן לשאול פה ביתת 11 מטר. תום מונד עשה סללום יפה, מרשים, אבל הפעולה האחרונה לא הייתה מספיק טובה. חוגי, עוד כדור שהולך לאיבוד, ושוב אשדוד. נראית קצת יותר מהירה, קצת יותר רעננה. זריאן מנסה להריד שם את בקל. עדיין אשדוד, לא, כדור עמוק מדי שדן ביטו לא יכול להגיע אליו. שתיים עשרה דקות לסיום המחצית הראשונה כאן בנתניה, עדיין ממתינים לשער הראשון. יכול להיות שאשדוד תהיה מרוצה בסופו של דבר מדקו, למרות שעל, איך שזה נראה על המגרש, היא מחפשת את השער, מחפשת את הניצחון, אבל בכל זאת. עכשיו כדור עומק שג'ירפי לוקח אותו בקלות. מהיר ומוכן ומקדים שם את מוחמד שקר, שעד עכשיו צריך לומר די מאכזב. לא ראינו ממנו כמעט שום דבר. כדור הזה עובר את אמבולה. והנה הטעות שלו כמעט, יש פה עבירה, אני חושב שהייתה במקרה הזה. בנצי מושל כועס, אבל הכדור הזה נשלח כבר לעבר השני. גם את זה נבדוק עוד מעט, האם הייתה או לא הייתה עבירה במקרה הזה. עודה מאפשר למשחק לרוץ ולא עוצר אותו. סירושטיין לעבדל חמיד. סך הכל אשדוד טובה יותר. כן. לא, בהבדל גדול, אבל קצת יותר טובה. ללא ספק, אשדוד טובה יותר גם בנת כדור, גם ב... אתה יודע מה, גם ברצון של אשדוד להגיע למצבים, הרבה יותר מרענה. אבל כפי שאמרת קודם, משה, יכול להיות באמת שהאסטרטגיה של חיים סילבס היא לתת לאשדוד להוציא אנרגיות ואז להקוץ במחצית השנייה. אנחנו נמתין ונראה. בינתיים בקל מנסה להריץ שם את זריאן, אמבולה מקדים ומוציא את זה החוצה. בואו ונראה את המהלך הקודם. הרחקה לא טובה שם של עידו לוי, מתבלבל עם הכדור. מה אתה אומר? לא, יש לו. נפילה.
האווירה לא הייתה, כך שגם במקרה הזה עודה צודק בהחלטתו. זריאן, זריאן כאן עושה, זריאן כאן דוחף צורה מוגזמת, האווירה נשרקה. אנחנו רוצים שוב לבקש מכם לשלוח לנו את השחקן המציין. מי הוא השחקן המציין? שלחו את בחירתכם במספר שמופיע עכשיו על המסך. אני כמסכם מפרס פטמן. אמינות זה שם המשחק. תדירן, המזגן האמין בישראל. גם למשפחה וגם לעבודה. פיאט קובו, גם בגרסת דיזל אוטומטית. פיאט. ארמני אקסצ'יינג', נתניה, פולג, צמוד לפקטורי 54. קולה שם לא מצליח להשתלט, חלש מאוד היום רוג'רס קולה. אין זקן, הוא הזה הולך החוצה, כן. אמרתי קודם לגבי קולה שהקבוצה הראשונה שלו בארץ הייתה ראשון לציון, אז בוא נתקן, הוא התחיל בבני לוד ב-2009, אחרי זה ראשון לציון, עזר לה לעלות לליגת העל, אחרי זה שיחק באשדוד, שבעה שערים, עבר לבלגיה לגנט, איזה קריית שמונה, שנה וחצי עם 12 שערים, זכה עם קריית שמונה בגביע ב-2014. הנה עכשיו הוא באשדוד, כאמור קבוצתו החמישית בישראל. עדיין, עדיין לא כובש. במד איראן, ענה. עבד אל חמיד. קול מאוד מאוד לאט. מונד. סירושטיין. רק קשה, אבל בכל זאת אשדוד, אם רואים בקהל, עד כאן. קולה לא יגיע לכדור. השיוב מיקי סירושטיין. תומון נבלם, והכדור חוזר לרשותו של ינקו. כמות איבודי הכדור פה, משה, רפת, כלומר, אתה כמעט לא רואה יותר משלוש מסירות רצופות לפני שהקבוצה מאבדת את הכדור. אתה יודע מה, כי העמדה הבסיסית של השחקנים זה עם הגב לשער. ברגע שאתה עם הגב לשער, קשה לך להניע כדור, אתה רק עוצר את הכדור ומנסה לאחור, ואם לוחצים אותך אז אתה מאבד את הכדור. העמדה הבסיסית של השחקנים צריכה להיות עם הפנים לשער. בוא נראה את חוגי, נותן את זה לקולה, אולי עכשיו נראה משהו מרעננה. אילן גבה עכשיו, כדור למרכז, שום דבר. גם הכדור הזה קל מדי עבור ג'רפי. אפילו אי אפשר לקרוא לזה מצב, הכדור מטייל ברחבה של אשדוד, אבל לא מעבר לזה. דיברת כאן על איבודי כדור, אני גם חושב שהחשיבה לפני קבלת הכדור צריכה להיות מהירה, ואתה כבר צריך לדעת איזה מהלך, אם אתה משחק בנגיעה או שתי נגיעות או מכדרר, את המבט לראות איפה אתה נמצא, וזה יכול לקרוא את איבודי כדור. מונד מנסה להעביר לצד השני, גם הכדור הזה היה מאוד לא מדויק. אף אחד לא עוזר, אף אחד לא עוזר, הם קלים את הכדור, הם בדרך כלל בודדים בשחקנים של רעננה, לכן גם אין הנעת כדור מהירה ואין ריצה, אין בכלל ריצה לשטח, אין ריצה לעומק. אין גולה. תראה את העמדה הבסיסית של כל שחקני רעננה, עם הפנים לכדור, עם הגב לשער. דולבי, לבן ואבא, דרך אגף ימין עם אלעד גבאי. אתה יודע, את הקבוצה שאתה רואה, את באר שבע, שם השחקנים משחקים נכון, עם הפנים לשער, ותמיד יש אופציית מסירה, ותמיד יש מסירה לעומק. אתה יודע, לפעמים גם טוב ללמוד מקבוצות מהארץ, לא תמיד לנסוע לחול. זה גם נכון. בוא נראה את בנצי מושל עכשיו, משאיר את זה לניב זריאן. אולי בעיתות מרחוק, זה גם רעיון שאף אחד כאן לא חשב עליו כנראה. אפשר לנסות גם את זה פעם. בוא נראה עכשיו את בקל, כדור טוב, זריאן. מאיים על השער מכאן, אולי מכאן, זריאן! הכדור הזה נבלע בסופו של דבר. מאז לאף של בן ואבא. או, זה סיבוב יפה על המקום. הנה הזדמנות אולי של חוגי לעשות כאן משהו. יש ארבעה שחקנים שמצטרפים אליו. יש גם עקיפה מצד שמאל, הוא מעדיף למרכז. שוקרני! חלש מדי. אבל בעיטה ראשונה לשער. זה רק שהם עשו את זה מהר, הם יצאו מהר מהגנת התקפה וחוגי קיבל את הכדור בעבר ואז הם נצאו, אבל לא היה איזה קומבינציה מיוחדת בחלק ההתקפי, אבל בכל מקרה, אתה יודע מה, גם הבעיטה לשער, גם ההתקפה, זה פעם ראשונה שלהם בדקה ה-40 כמעט. כן. גם לרעננה יש בעיטה לשער, מבחינת הסטטיסטיקה. אני חוגי, עשה את המהלך,
הנה הכדור לעברו של שקר. האם נראה את הראשון? שקר מול שלושה שחקני הגנה, ינסה לעבור ולבעוט. הזווית קשה, בעיטה חלשה מדי גם כאן, אבל הנה שתי בעיטות לשער. אנחנו סופרים בעיטות, אין לנו גולים. בסדר גמור, בסדר גמור, זה גם טוב. אתה יודע, אתה יוצא להתקפה ושקר קיבל את הכדור אחד מול אחד, ניסה לעשות מזה משהו, בעיטה לשער. גם לא הייתה לו עזרה, לא היה מי שהצטרף. לא, גם לא עזרה וגם לא בעיטה מספיק עם עוצמה. כמה אנחנו רואים גם את ההתקפה של חוגי. בשתי דקות הם עשו שתי התקפות, אמנם הסיומת לא הייתה מספיק טובה, הם בעיטה חלשה לשער. אולי במקרה הזה עדיף אולי למסור שמאלה לעברו של קרניצקי שהצטרף, אבל זה כבר מאחורינו. אנחנו 4.5 דקות לסיום המחצית הראשונה, עדיין 0-0 כאן בנתניה. יש איזה סוג של התעוררות לפחות ברעננה עם שתי הבעיטות האחרונות, זה עדיין לא מספיק, אבל אולי זה סימנים למשהו שיקרה בהמשך. אופטימיות למחצית השנייה. כן, למה לא? הנה דין דוד, האיש שכמעט וכבש עבור אשדוד, מזקן. מאוד משאיר את הכדור עכשיו לבקל, קופץ לו, לא נוגע לו ביד. זריאן מחזיר את זה עכשיו לבקל, עוד איבוד, כמעט איבוד כדור. ברוצ'יץ' יגיע אל זה, אז אשדוד אולי יכולה להיות מרוצה במידת מה. הכדור עבר את הקו מהמחצית הראשונה מבחינת המשחק. לי קשה לראות את זה, שאני רואה שחקנים בחלק הקדמי, לפחות 4-5 שחקנים שכל השחקנים עם הפנים לכדור, עם הגב לשער. אתה יודע, את זה צריכים לעבוד אותם באימונים, את זה צריך לעבוד באימונים, לקבל את הכדור לשטח ולרוץ ולקבל את הכדור נכון. ככה במצב הזה מאוד מאוד קשה לקבל את הכדור, להסתובב, לעבור שחקן ולהגיע למצב. גם מסי הגדול מקבל את הכדורים עם הפנים לשער, אפילו שיש דקות במשחק שהוא לא משתתף, אבל הוא מחכה, הוא ממתין, הוא מקבל את הכדור תמיד עם הפנים לשער. בוא לא נערבב את מסי במשחק של אשדוד. כדוגמה שאפשר לערבב, לא, אנחנו לא נותנים אף דוגמה של שחקן שיכול להגיע אפילו לסוחים שלו, אבל כדוגמה איך משחקים. בנצי מושל, עדיין בנצי מושל, כדור טוב מאוד שלו עכשיו שמאלה לדין דוד. הנה הזדמנות לאשדוד לעשות כמה שהוא זריאן, והכדור פוגע בקורה. וואו, זה הקרוב, הכדור שם הוסט ממסלולו, פגע שם בשחקן הגנה, וראית את העמדה של אריק ינקו עומד ובעצם לא עושה כלום. באבא, כן, הוא נגע בבאבא שם, אם אני לא טועה, אבל גם זריאן עם הפנים בשער, קיבל את הכדור גם שמאל גם ימין ובעד לשער. אם הוא היה עכשיו בעמדה שהיא מגע בשער, אין סיכוי שהיה בועט. הנה הקרן הראשונה לאשדוד, שני מצבים מצוינים של שחלט. אנחנו קרובים לסיום המחצית הראשונה, אשדוד רוצה את ה-1-0, אבל תהיה כאן בעיטה חוזרת. מה ראה שם השופט עודה? מורה על בעיטה חוזרת של כדור הקרן. מהכדור ציון הנגיחה שם של סירושטיין, קצת נדחף, אבל עדיין אשדוד. ניסיון רע מאוד של בנצי מושל, יש שם שחקן של רעננה על הדשא, אבל עכשיו לא, הם לא מוצאים את הכדור החוצה, הם הולכים קדימה וזה נכון מבחינתם. כן, אבל עכשיו שקר יוצאו שאשדוד יוצאו את הכדור. הם לא יבקשו, כי הם יודעים שלא מגיע להם. נכון. עכשיו התבצע הטיפול, זהו בן ואבא שנפגע ונשאר על הדשא. דקה וחצי לסיום המחצית הראשונה. הנה כאן הרגע שבו ואבא עם הגלישה הזאת לא מגיע לכדור, הרגע שלו נתקע בדשא. כן. מיד נראה אם בן ואבא, הבלם המצוין הזה של רעננה, יכול להמשיך. האוהדים של רעננה המעטים שהגיעו לכאן כדי לצפות היום במשחק. על הספסל של רעננה היום עדי נימני, גל הראל, אלי בבייב, רנה מיכליץ', זמה רמבואנה ושחר הירש, כולם שחקנים שכבר ראינו אותם השנה. לא נראה
נראה לי שיהיה חילוף עכשיו, גם אם בן ואבא יצא החוצה, יאפשרו לו כמובן להתאושש במהלך המחצית. וואה, זה עם הברך בתוך הדשא, אני יודע, זה גם יכול להיות בגב. אנחנו קרובים מאוד לסיום המחצית הראשונה, יכול להיות שתהיה כאן תוספת קטנה, לא יותר מדי. עינת, עדכני אותנו במה שאת שומעת שם. עדיין לא מובן באיזה פציעה מדובר, רק כפי שאתם רואים עדיין מפנים עכשיו את בן ואבא, אבל שימו לב לדבר נחמד בנוגע לשחקן המוכשר הזה. זה השחקן היחיד ברעננה שהיה בכל הדקות בעונה שעברה על המגרש, כלומר 36 מחזורים, 90 דקות מלאות. כן, שחקן מאוד חשוב כמובן. מאוד מאוד מקווה שהיום הוא לא יצטרך לוותר על המחצית השנייה. בחור חזק מאוד, פיזי. ראינו גם את השער המצוין שהוא הבקיע לפני מספר שבועות נגד הפועל חיפה כאן בניצחון 2-0. ניצחון הראשון של רעננה העונה. והמשחק הזה התחדש כאשר רעננה כרגע בעשרה שחקנים. לפחות דקה אחת של תוספת זמן, כפי שאנחנו רואים. רעננה תוכל להתקדר בלי ואבא גם בדקה הזאת. אמורה לפחות. אנחנו נראה אם הוא יוכל לחזור למחצית השנייה. בינתיים בנצי מושל. זריאן. ואין הכדור אצלו. מכניס את זה פנימה למושל, אבל עידו לוי במקום. הגיעה האחרונה הייתה של מושל, הכדור לא עובר את הקו. אמבולה. וזהו זה, מסתיימת לה מחצית הראשונה, כמו שאנחנו די מוכסבים מהיכולת. יגיע היום וזה גם יקרה, ואולי היום הזה הוא היום. נמתין ונראה, יש עוד מחצית שלמה, אז אתה הסכמת עם סילבס על זה שהוא דיבר בצורה מאוד כנה, על כך שהוא אמר, היינו חלשים. כנה אמיתית, והוא אמר מה שאנחנו ראינו, שהקבוצה שלו חלשה, ואין קומבינציות בחלק ההתקפי, והקבוצה לא מגיעה למצבים, ולכן גם הוא עושה חילוף, הוא מנסה אולי עכשיו ליצור איזה מחץ בחלק ההתקפי. יוצאת לדרך המחצית השנייה, רעננה תתקוף עכשיו ימינה, אגב, באותו משחק נגד הפועל חיפה, בניצחון הראשון, זה קרה במחצית השנייה כשהכדורים הלכו לצד מימין, אולי זה יביא את המזל. מבחינת רעננה לפחות, למרות שכפי שאמרנו, אשדוד נראית עד עכשיו קצת יותר טוב, כי זה עדיין לא מספיק. והשאלה שלי, ואני לא יודע, מישהו צריך לתת את התשובה, הקורה זה לא חלק מהמסגרת? אומרים בעיטה למסגרת. זה מסגרת, אבל זה לא גול. לא, אבל בסטטיסטיקה, ראינו, בזאת המסגרת אפס. נכון, זה מסגרת, אני מסכים איתך, אבל זה לא גול. נכון? יפה, אז צריך לתקן. מסגרת זה מסגרת, כדור לקורה זה למסגרת. בכל מקרה, אנחנו כאן עם 0-0, פתיחת המחצית השנייה, אשדוד עם אותם 11 שחקנים שפתחו, רעננה עם חילוף אחד, והכדור עכשיו אצל דין דוד, יש כאן עבירה עליו, כן, כן. עבירה שראה את דין דוד לשכב שם על הדשא. עשה שם של קרניצקי, הבלרוסי. דין דוד כבר על הרגליים, הכל בסדר. עבד אל חמיד עם מונד. אם ציפינו לקצב מהיר בפתיחת המחצית השנייה, עכשיו אני חושב שרעננה צריכים לצאת וללחוץ את החלק האחורי שלהם, ליצור לחץ על החלק האחורי, לנסות לגרום לטעויות לאשדוד, אבל ברגע שהם מסוגים טיפה לאחור, אז גם מאפשרים לבלמים ולבקל, לתום מונד, לניע כדור. הנה הוא בן זקן, הדור הזה יוצא החוצה, עינת, אנחנו איתך. זמר אמבואנה שנכנס, אז בעצם נמצא במקומו של מוחמד שקר, שבעצם החליף את כל הבחות, והוא עכשיו נמצא בחות. בנוגע לפציעה בסוף המחצית הראשונה של בן ואבא, אז מסתבר מהצוות הרפואי של רעננה, שהוא קיבל מכה חזקה בשרירי הגב, הוא קיבל זריקה ומספר עיסויים. נכון לעכשיו הוא על הדשא כי הוא יכול, עד שהוא לא יוכל, ואז הוא יפנה את מקומו. מקווה שלא שהוא לא יצטרך לפנות את מקומו ושהוא יהיה בסדר, אבל הנה בן ואבא משחק, מרחיק את הכדור. אשדוד מקבלת כאן סוג של הזדמנות. עומד זקן, קפטן, עם כדור החוץ הזה.
קהל עכשיו, משחרר שמאלה, מצרף גם ברוצ'יץ', עד כאן, שוקרני. מה שרננה צריכה זה יותר מהירות בחלק הקדמי, אולי המואנה יצליח להביא לה את זה. המואנה ממקם את עצמו, מתמקם בצד שמאל, אמור שקר נכנס אל האמצע מספר 16, האיש הבקיע שלושה שערים בשני המשחקים האחרונים, אבל היום עדיין לא בועט לשער, אפילו לא פעם אחת. כן, ולמעשה חוגי משחק חלוץ עכשיו. כן. גם חוגי עדיין ממתין לשער הבחורה שלו, העונה. נדב חוגי יש לו מהירות, אבל הוא לא מנצל, הוא כל הזמן קרוב לשחקנים של אשדוד, ולכן גם הוא לא יכול להגיע למצבים. הוא צריך לפתוח את המשחק, לנסות לקבל את הכדור לשטח, לא כל הזמן את הכדור לרגל. בוא נראה עכשיו את דוד, דין דוד. קבל את העזרה שם מברוצ'יץ'. שוב דין דוד, מכניס את זה פנימה, דאבל פס יפה. בסופו של דבר אני חושב הייתה שם מגיעת יד. הכדור הזה שוב של רעננה אשדוד, מנסה לעשות קומבינציות יפות של שילוב של כמה וכמה שחקנים. זה עדיין לא מספיק טוב, והנה אנחנו רואים את סילבס קורא לעברו את רוי שוקרני. לא היה מרוצה מהמחצית הראשונה, רוצה לראות שיפור במחצית השנייה. תשמע, אני גם מתאר לעצמי שהוא סובל ממשחק הזה, לא נהנה ממשחק שלו, כי אני מתאר לעצמי, אני לא שמעתי, אבל בטח ובטח הוא מבקש מהם לשחק יותר התקפי, בטח ובטח הוא מבקש מהם להניע את הכדור בצורה יותר מהירה ויעילה, וזה לא בא לידי ביטוי, לא במחצית השנייה כמובן, וגם עכשיו אנחנו רואים את המחצית השנייה, אנחנו עדיין לא רואים איזה מגמת שינוי במשחק של... מה, יש לפעמים, משה, אתה יודע, זה מומנטום במשחק, כלומר, התחלת לא טוב, אז... זה לא כזה פשוט לבוא ולהגיד, אוקיי, בוא נתחיל עכשיו לעשות את הדברים כמו שצריך. אבל בואו נראה את רעננה עכשיו, אם כבר מדברים. רעננה עכשיו עם דור חוגי, מנסה שם ונכשל, עדיין הכדור אצלו. יש פה עבירה, יש פה עבירה, מצב מצוין לכדור חופשי. אם יש להם בועט טוב, זו ההזדמנות. חוגי שומר על הכדור, לא מוותר עליו, גם תחת הלחץ שעושה עליו רואי בקל. טעות של בקל, לא צריך לרכב עליו, עזוב, הוא כבר במצב של איבוד הכוחות, וכבר כמעט כבר איבד את הכדור, הוא נתן להם עכשיו פריבילג, וזה מצב שיכול אולי לעורר קצת את המשחק של רעננה. אם כמובן יש להם איזה בועט, טוב. נראה, ארבעה שחקנים שם מקיפים את הכדור. תכף נראה מי לוקח על עצמו את האחריות. מי שמארגן אותם זה נראה לי גבאי. מי הוא חיבק שם? אני חושב שסילבס נתן הוראה למי לבעוט. לא, שום דבר. חוגי בעט, רע מאוד. חוגי קיבל נשיקה קודם מגבאי ש... הוא צריך לקבל את הנשיקה שמגיע בעיטה, אתה אומר. עוד מבט על הביתה הזאת של דור חוגי, לא מספיק טוב. בין 21 דור חוגי, בעונה שעבר שיחק במכבי פתח תקווה, הבקיע רק שלושה שערים. שער האחרון שלו אגב היה בעשירי באפריל. מאז ינואר שעבר יש לו רק את השער הבודד הזה, לא ממש נמצא בכושר הבקעה. שש דקות וחצי במחצית השנייה. עדיין 0-0 כאן בנתניה. הנה הכניסה של זריאן, האם הוא עבר את הקו? כדור גם ככה הולך החוצה, אבל עבר את הקו זריאן. תכף נקבל את ההילוך החוזר, אני מניח. ברח לו הכדור, כן, עבר במלוא היקפו. הכוון כבר הניף את הדגל. שבהגנה של רעננה נרגעו. ואבא עידו לוי עכשיו גבאי, כדור אל הצד השני, אל שוב לוי לשוקרני, קול מאוד מאוד איטי. גבאי, אם סילבס רצה לראות שינוי במחצית השנייה, הוא עדיין לא רואה אותו. אלעד גבאי,
נופל שם ומאבד, צריך לקום מהר, לחזור. זריאן רצה את הכדור החוזר, לא מקבל אותו. עוד טעות שם של דין דוד. יש לי תחושה שבמוקדם ובמאוחר חן עזריאן ייכנס מקומו של דין דוד. גבי, הכדור הזה לא מגיע שם לחוגי. עידו לוי עכשיו הם בולם, עכשיו כבר אין לחץ מצידה של אשדוד, השחקנים ממתינים בעמדות שלהם, לא רוצים לבזבז יותר מדי אנרגיה. שוקרני מצליח עם המסירה הזאת למצוא שם את קרניצקי. שוב גבי, קרניצקי עם הגב, טוען שם לנגיעת יד, לא מקבל את השריקה. ועכשיו ביטון יוצא קדימה, עדיין ביטון שומר טוב על הכדור, אבל איזה מסירה רעה, איזה מסירה רעה לזריאן, הוא סמן לו, היית צריך להכניס אותי פנימה. אי הבנה בין דן ביטון לניב זריאן. רוצ'יץ' רואי בקהל, שוב אשדוד כמו במחצית הראשונה מניע את הכדור יותר טוב מרעננה, עם שילוב של הרבה שחקנים, אבל מתקשה מאוד להגיע למצבים. בן זקן, כדור הולך שמאלה לבקל, לא, זהו ברוצ'יץ' כמובן, יכול מכאן לנסות גם ליבות, אבל מעדיף את המסירה. שוב המסירה האחרונה כל כך רעה, במקרה הזה זה היה דין דוד, שהתחיל את המשחק טוב, אבל הולך ודועך. אשדוד ממשיכה קדימה, דין דוד. עבד אל חמיד. ביטון. שוב הכל... מסירות רוחב שלא מקדמות את אשדוד יותר מדי. הכדור הזה יהיה של אשדוד. הכדור הזה יהיה של אשדוד. למרות הטענות של אמנואל אמבולה. עדיין לא רואה... תנועה ליד הספסלים, אבל צריכו להתבצע פה חילופים, אין בכלל ספק. זה כדור טוב, מה עושה עם זה שקר? לא מצליח לעבור. והוא דוחף שם, שקאי נגדו. עצבני מאוד, כועס, על מי בדיוק? קיבל כדור טוב מאוד מוחמד שקר. לא הצליח לעבור שם את סירושטיין שעשה עבודת הגנה טובה. יכול להיות שהוא נופל דחיפה כלילה, אבל שקר מגיב כאן בצורה מוגזמת. יש לי תחושה, משה, שאם יבוא פה שער, זה רק אם אחת הקבוצות תעשה איזו טעות קשה בהגנה. כי שתי ההתקפות היום מאוד חלשות. תשמע, זה לא רק שתי ההתקפות, אתה רואה את הענת כדור. תראה, בקושי הכדור זז מרגל לרגל. אין שום תנועה. ובמצב הזה, כמו שאתה אומר, אולי, אולי באיזה מצב נייח, או אולי באיזה טעות, אבל אתה יודע, בשביל שתהיה טעות צריך להגיע לאזור המסוכן. נכון. אולי עכשיו זה יקרה, בואו ונראה, אלעד גבאי מעלה את הכדור הזה פנימה. זמבואנה מנסה, אבל גם הוא נבלם. אולי עכשיו בכל זאת משהו.
תומון מניע את ההתקפה הזאת. בנצי משה למרכז, הישר לידיים של ינקו. עכשיו אולי שיצור רענן על ההתקפה מתפרצת, נראה, אבל גם באיזה איטיות. איפה? מתפרצת. איך אפשר מתפרץ כזה? משחקים בהליכה. רמבו וונה. נכנס כמחליף. בחור צעיר, אנרגטי. אולי הוא יעשה את ההבדל. שקר. שוקרני. כמעט ומאבד, עדיין שוקרני. גבאי, כדור סתמי למרכז, ובכל זאת הוא מגיע, שקר עם הגב, מנסה את הביתה, זה מסירה, זה לא ביתה. אשר לידיים של ג'רפי, שלא יצא כאילו... ג'רפי מקבל את הכדור, כל השחקנים של אשדוד, כולם עם הגב אליו, לא רוצים לקבל את הכדור. תראה, אם אפשר לראות את התמונה של כל המגרש, אתה תראה את כל השחקנים עומדים ולא רוצים לקבל את הכדור. כן, לא היה לו למי למסור, פשוט לא היה לו למי למסור. תראה את הביטה של שוקרני, הוא פועט, כולם. איי, איי, איי. אנחנו מחכים שיקרה כאן משהו, משהו יצירתי, משהו שיעיר את המשחק הזה. רואי בקל. תומן זקן עכשיו, קפטן של אשדוד, זה מתנת יום הולדת. אולי ירגנו לו אחת כזאת. אבל עוד איבוד כדור שם של זריאן. אבו וונה, מתחיל טוב. אולי עכשיו יקרה כאן משהו. שקר, מול סירושטיין. שקר, מעלה את זה, אבל איפה? בלי רגש. שום דבר. אנחנו כמעט בדקה ה-60, רבע שעה במחצית השנייה. אם ציפינו לאיזה שיפור לעומת המחצית הראשונה, התבדלנו, לפחות בינתיים. תסכים איתי. אני מסכים איתך בהחלט, לא רק בצער, שזה... בצער, אתה מסכים איתי בצער. אתה יודע מה, יש דעיכה בכלל במשחק. אני חשבתי שרעננה, לפחות בחצי השני, יחזרו למשחק, ינסו. אבל אתה יודע מה, אני גם רואה מפה ואני שומע את סילבה, צועק לשחקנים שלו, תעשו לחץ. לא נראה לי שהם מקשיבים, אבל לא נראה לי שיש להם את היכולת לעשות, כי גם שומר להם לצאת ללחץ, ולפחות ללחץ, אתה יודע מה, לא ענת כדור, לא הגעה למצבים, לא איזה משהו מיוחד, אבל גם את הלחץ הזה הם לא עושים. עוד מעט סילבה סיבצי החילוף שני. יש כבר תנועה שם על הספסל. אין כאן עבירה, אין כאן עבירה. משחק אומנם ייעצר. מאוד נפגש שם, אבל אנחנו רוצים לבקש מכם לבחור את השחקן המצטיין, שלחו את, את שמו ואת בחירתכם למספר שמופיע על המסך. אז מכם נזכה בפרס מתנת. מתי זמן פסיעות? עכשיו. אי, מי זה היה? ביטוח עושים בסמארטפון. ביטוח ישיר. דוקטור סטרינג' בקולנוע. דלתות פנדור, חברת הדלתות הגדולה בישראל. כן, המשחק מיד התחדש. יש בנצי משה לקבל את האישור להיכנס, תכף הוא ייכנס. אותו מונד כמובן, אנחנו עם... אותו מונד חוזר למגרש, ושוב אנחנו ב-11 מול 11. שוקרני. שלושה בישולים יש לו העונה, היום לא ראינו ממנו יותר מדי, בטח לא מסירות למצבים. אז לא נקרה, בינתיים, אילו לא קרוב לכך. בן זקן. דוד נזכיר, 4 שערים בלבד העונה ב-7 משחקים, וגם במשחק הזה בינתיים היא לא כובשת. התקפה הגרועה ביותר בליגה. שוב שוקרני. מצליח שקר לשמור על הכדור. זה הזמן למסירות דרך האגפים. חוגי, מכניס את זה פנימה. הנה שקר, צריך למסור לאמבואנה שהיה פנוי בצד ימין. לא ממש ראה אותו. עכשיו גבאי, משתלט יפה. יש סוג של התעוררות אולי ברעננה. Thank you.
עוד מעט יתבצע החילוף השני של חיים סילבאס, אבל בינתיים השחקנים על המגרש לא ממש מצליחים לייצר מצבים. רמבואנה כאן מבצע, לא, עבירה היא לזכותו, עבירה הייתה של ברוצ'יץ'. המגן הקרואטי של אשדוד שמבצע את העבירה הזאת. עוד מצב נייח, גם ממצבים נייחים יש סיכוי טוב יותר לראות כאן שער. החילוב התבצע מיד לאחר הכדור החופשי הזה, אשר זמה רבואנה הוא זה שיגביע. לוקח את זה ברגל שמאל, הוא קל מדי עבור ג'ירפי. נראה לי גם אשדוד מבצעים חילוב. כן, גם אשדוד מרגישים שמשהו שם תקוע, אם הם עוד רוצים לקחת כאן את שלוש הנקודות. עכשיו... אתה יודע מה, יכול להיות שכן, כי רוני ארואט מבין שהוא גם רואה ש... זה הזדמנות. כן, שאשדוד יותר טובים, והוא צריך לנצל את ההזדמנות. הוא לא כל יום יתפוס את רננה בסוג כזה של משחק חלש. מנסה כאן לנצל רפיון קל בהגנה. הנה רמבואנה, מפה מנסה לבעוט, לא לו שום סיכוי. העבירה של שקר. אשדוד יוצאת קדימה עם זריאן, עובר אחד, עדיין זריאן, כמה אפשר לעבור לבד? צריך למסור, צריך לדעת מתי לשחרר את הכדור. אמרת את זה עוד לפני שהמשחק התחיל, משה. כן, כי אני עקבתי אחר, אני עוקב אחר בשנתיים. תשמע, ללא ספק הוא מוכשר. מוכשר מאוד, אבל הוא צריך גם לדעת, וזה חוכמה לדעת מתי לשחרר. כל הטכניקה שלך וכל המהירות, אתה צריך לדעת מתי לשחרר את הכדור. כן, אז מי שעוד מעט ייכנס ברעננה הוא רנה מיכליץ' הסלובני בין ה-28, שחקן שהיה בהרכב, קבוע בהרכב בתחילת העונה ואיבד את המקום שלו, אבל בינתיים בוא נראה את ברוצ'יץ', המגן הקרואטי מעלה את הכדור לצד השני, גבוה מדי, חזק מדי, אבל עדיין זו אשדוד שלא מוותרת על ההתקפה הזאת. ביטון, עוד הגבה של הצעיר הזה, הנה הזדמנות, הכדור מטייל שם ברחבה, אין מי שישלח אותו פנימה. ושוב אשדוד מרגישה שאולי זאת ההזדמנות שלה. מונד משאיר את זה שם לבקל, שוב רואי בקל, הכל סגור, והם בולה ננקה את השטח עכשיו עם הכדור הארוך הזה. שוקרני שם טועה, והנה עכשיו ההזדמנות לרעננה למתפרצת. שוקרני מקבל, המסירה לא הייתה טובה, יש שריקה ויש עבירה, אבל אם המסירות מדויקות, כשאתה עושה מתפרצת אתה חייב לדייק, אחרת זה נתקע באמצע. זה לא נתקע, זה לא יוצא שום דבר. ברגע שאתה רוצה לעשות מתפרצת, בוודאי שהמשחק צריך להיות מדויק ולהגיע מהר לחלק הקדמי. רנה מיכליץ' שייכנס עכשיו ברעננה, והוא מחליף את מוחמד שקר שציפו ממנו היום לגדולות אחרי שהשערים שהוא הבקיע במשחקים האחרונים, אבל הוא היה חלש מאוד. מיכליץ' שייכנס במקומו, מיכליץ' שהוא יותר קשר. כן, הוא קשר, הוא יותר משחק כקשר, ושקר הוא יותר בחלק הקדמי, באחד הכנפיים. יכול להיות שסילבאס רוצה משחק בקישור יותר מהיר, אבל... גם מהיר וגם לנסות להגיע למצבים, כי רעננה אני חושב שאפילו לא למצב אחד הגיע. וחילוף ראשון באשדוד, יוצא דן ביטון, הצעיר המוכשר הזה שהגיע בשלה מבאר שבע, וסטניסלב גולדברג במקומו, מספר 6 של אשדוד, חילוף ראשון. ואני רואה שיש שם עוד חילוף, גם חן עזריאל. גם חן עזריאל שהיום איבד את מקומו בהרכב. האם הוא יכנס מקומו של דין דוד? דוד תפס לו את המקום בהרכב, כן.
או שלא, לא, בנצי מושל יוצא. בנצי מושל יוצא, כן. בנצי מושל. עזריאל הוא יותר התקפי וגם... תשמע, לדעתי הוואט מבין שיש לו סיכוי לנצח את המשחק הזה ועושה את כל החילופים, מה שעומד לרשותו כמובן, על מנת לנצח את המשחק הזה, כי הוא יודע שרננה לא באמת טובה. אם רננה יוצא פה עם נקודה ומנצח את המשחק, זה נס. ובכן, עזריאל נכנס. האם הוא יצליח היום להכריע את המשחק הזה עדיין מוקדם לומר? הנה הכדור הזה שוב. מה, גם כדורים חופשיים צריך לנצל, אין הרבה במשחק. אז לפחות להכניס את הכדור טוב לרחבה, לא לבזבז אותו בצורה כל כך שלומיאלית. 22 דקות לסיום, אנחנו עדיין ממתינים לשער הראשון כאן. בולה. נראה את הכדור לאידו לוי. שני השוערים, צריך לומר את האמת, היום עם מעט מאוד עבודה. בוא נראה אם החילופים יעשו את ההבדל. זהו גבאי. גולדברג לוקח לו את זה. לא ממש, שוקרני. ההצטרפות של בן בנימין. אמבולה. שלושה שחורים של רעננה ממתינים שם ברחבה. על הכדור, כמעט על קו האמצע. שוקרני. עוד כדור לעומק לכיוונו של רמבואנה שהיה כאן עבירה עוד קודם לכן. משקיע הרבה מאמץ הדרום אפריקני הצעיר הזה, אבל בינתיים בלי הרבה תפוקה. ואנחנו 20 דקות לסיום, עדיין ללא שערים. כל אחת משתי הקבוצות יש עדיין חילוף אחד לבצע. עוד כדור לעומק לעברו של עזריאל בנגיעה הראשונה שלו. איזו החזרה! חסרת אחריות, אבל ינקו הצליח איכשהו לבנוע את הכדור הזה מזריאן. איזו טעות של גבאי. אתה יודע, לפעמים עדיף לתת חוץ מאשר להסתכל בספיגת שער. אתה לא במצב אידיאלי למסור את הכדור לשוער, אל תמסור לשוער. קרן לאשדוד. הרבה הכנות. והנה נגיחה אחת לאחור. סירושטיין נמצא שם, אבל הוא לא מגיע. הנגיעה האחרונה הייתה שלו. גם מיכליץ' שנכנס קודם לכן ברעננה, מספר 82, הגיע את השער הראשון של הקבוצה הזאת העונה. היה במחזור הפתיחה. הפועל באר שבע, בהפסד 2-1 הוא הגיע מהנקודה הלבנה. לאחר מכן רעננה רצה 450 דקות רצופות מבלי להבקיע. עד השער של בן ואבא נגד הפועל חיפה. אבל הנה גם היום היא חוזרת לסורה, לא כובשת. כבר לא נשאר הרבה זמן כדי לתקן את זה. גולדברג. רוצ'יץ' משאיר את הכדור לעזריאל. כאן עם פוטנציאל אדיר וקיבל את ההזדמנויות שלו בקבוצות גדולות. לא ממש הצליח למצות את מה ש... ומינו שיצליח בינתיים. חוגי שם לוחץ, הכדור יישאר של רעננה. אדם, בהקשר לזה זה לא מספיק כישרון.
צריך לדעת לעבוד קשה, וצריך לדעת לעבוד בהגנה ובהתקפה, וצריך לדעת לעשות דברים מעבר לכישרון. כישרון לבד לא מספיק, היו הרבה שחקנים מוכשרים וטובים שחשבו שרק הכישרון מספיק, ולצערי הם לא הצליחו. כן, אין ספק שזו אמת שכולם אמורים להבין אותה. אבל אתה יודע, כשאתה כישרון גדול בנוער, בילדים, אתה חושב שהכל יבוא בקלות. כן, שאתה עושה את הדברים בקלות, ואתה יודע, שחקנים אולי בילדים פחות מוכשרים, ואתה מוכשר אולי קצת יותר במבנה גופני יותר טוב, ואז זה בא לידי ביטוי, וככל שאתה גדל, הבעיות מתחילות, ואתה צריך להבין את זה, כמי שמבין את זה מהר יודע שהכישרון זה לא מספיק, צריך הרבה לעבוד, והעניין הוא צריך הכוונה גם, גם מהמאמנים, ואתה יודע מה, גם מההורים שלא יתערבו. זה גם נכון. עם רמבואנה מנסה לעבור שם שלושה אשדודים מקיפים אותו ומונעים ממנו את ההמשך. רמבואנה זה ארוך מדי, אז כותבים לו רק את השם הפרטי על החוצה, זמה. יבא עם הוצאת החוץ הזאת. ניסיון להכניס כדור מתוחכם פנימה, ניסיון של מיכליץ'. עידו לוי. יש פה אווירה, יש פה אווירה. עוד הזדמנות לרעננה לכדור חופשי. עד עכשיו היא לא עשתה שום דבר עם המצבים הנייחים, אבל עכשיו בהחלט יש כאן מצב שממנו היא יכולה אולי אפילו להכריע את המשחק, מי יודע. אווירה קצת חסרת אחריות של חתם אבדל חמיד, עשה בעוצמה. לקחת בחשבון, שחקני הגנה שעושים עבירות כאלה צריכים לקחת בחשבון שיש לזה מחיר. גרפי מבקש על חמישה שחקנים בחומה. הנה הכדור לא עובר את החומה, שום דבר לא יוצא גם מהמצב החופשי הזה, מצב הנייח הזה. דולבי מרחיק, לא מספיק טוב. שוקרני מגיע כדי לסייע. דולבי יודע מה זה משחק הגנה, משחרר לעבר השוער שלו. אמבואנה, עבודה טובה שם באמצע של תום מונד. אבל דיברנו על חוסר הדיוק של שתי הקבוצות, זה בא לידי ביטוי עכשיו גולדברג, עוד מסירה רעה מאוד. כמעט ולא רואים יותר משלוש מסירות של אותה קבוצה. זה מדהים, זה מדהים, הם מוסרים אחד לשני. אולי זה כבר העייפות. כמו שאני סתם... אתה זוכר את יצחק שור? בוודאי. אז פעם הוא הגיע לאיזה אחד הקבוצות שאני לא רוצה להזכיר את שמה, ושאלו אותו מה תפיסת העולם שלך המקצועית, הוא אומר, ירוק מוסר לירוק. אתה מתאר לעצמך שזה מכבי חיפה. כן, זה יכול להיות כפר סבא, זה יכול להיות פנאתינייקוס, יש הרבה קבוצות. טוב, בוא נדבר על זה עוד מעט. קודם כל יש לנו חילוף, חילוף שלישי ואחרון. ברעננה, שחר הירש, עוד חלוץ עם כישרון, שלא ממש בא לידי ביטוי, יהיה החילוף השלישי ואחרון, והוא ייכנס לקומו של דור חוגי. חילוף חלוץ בחלוץ, אבל הירש גם הוא שחקן מוכשר שלא בא לידי ביטוי. בוודאי. מי השחקן המצטיין שלכם? שלחו את בחירתכם למספר שמופיע עכשיו על המסך. אחד מכם יזכה בפרס מתנת. הופ הופ! איזה יופי! ביטוח עושים בסמארטפון. ביטוח ישיר. מחוברים לספורט? קולקציות ההנהלה והביגוד של מותגים מהמובילים בעולם במגה ספורט. For every goal. סובארו פורסטר 4x4. לכל דרך שתבחר. כן, אז שחר הירש, הקלף האחרון ששולף היום חיים סילבס, במטרה בכל זאת להכריע את המשחק הזה לזכותו. שים לב, שלושת החלוצים שפתחו כבר לא במגרש. מוחמד שקר, דור חוגי ורוג'ר סקולה. זה אומר הכל. זה אומר הכל, אתה יודע, בוא, אי אפשר פה לציין אף שחקן, אבל שלושתם בחלק הקדמי לא עשו כלום. אתה יודע מה, הרזבה שלי הכי גדולה זה מהנעת הכדור האיטית, מהדברים הבסיסיים, כמו שאמרת, של איבודי כדור, דברים, אנחנו לא מבקשים עכשיו דברים מיוחדים, אבל דברים הבסיסיים הם לא עושים, ובאמת זה חבל. גבאי, מכניס את הכדור פנימה להירש,
אלו הזה יישאר ברשותה של רעננה. זה השוקרני כמובן. כן, גם ההתקפה הזאת מסתיימת בלא כלום. הגיעה האחרונה של רנה מיכליץ'. אני חושב שאם זה נגמר ב-0-0, כמו ששתי הקבוצות מוחזבות, אשדוד תהיה מוחזבת כי היא לא מנצחת משחק שהיא יכולה לנצח, ורענן מוחזבת שאחרי שני ניצחונות רצופים היא חוזרת לסורה. הם חוזרים לסורה וגם במשחק, משחק רע מאוד, אמנם הם יקחו נקודה אם יהיו מרוצים, מי שהם יהיו מורזבים מהמשחק הזה, אם בבן זה יסתיים ב-0-0, זה אשדוד, כי אשדוד, אני לא חושב שהם יתפסו עוד פעם קבוצה ביכולת הזאת. אתה יודע מה, גם הם הגיעו למצבים, אולי יוכלו להפקיע שעה או שתיים, וזה המשחק אולי שיכל להחזיר אותם קצת לחיים, לתת להם אוויר לנשימה, כי הם יפגשו קבוצות במשחקים הבאים, קבוצות יותר קשות, ויהיה להם קשה מאוד לייצר ניצחון. וולברג מנסה שם בכוח לעבור דרך השחקנים, זה לא עובד ככה. מיכליץ' תן את הכדור עכשיו לרמבואנה, מרים את הראש הדרום אפריקני. מיכליץ' מסירה לא מדויקת, חיפש שם במרכז את הירש. עכשיו יציאה טובה מאוד קדימה של מבולה, אבל אין לו למי למסור, שוב אחורה. שוקרני, גבאי, גבאי עם ההגבהה הזאת, אבל במרכז ההגנה של אשדוד, חתם אבדל חמיד. אולי בכל זאת אשדוד תצליח לעשות כאן משהו עם חן עזריאל, אבל גם הוא הולך אחורה. ההגנה של רעננה כבר מסודרת, כל אחד במקומו, וסילבס שם עומד ופשוט מתפוצץ מכעס. קצת יותר מ-10 דקות לסיומו של המשחק הזה. קשה להאמין שהובקה כאן שער אחרי 80 דקות כל כך עקרות, כל כך מאכזבות. גולדברג נסה להוריד. בקל לעברו של הקפטן שלו, בן זקן. אם אשדוד פה מציינת בטקו, זה טקו שלישי ברציפות. וזה משחק רביעי ברציפות שהיא לא מפסידה, כולל גביע הטוטו, שזה יפה, אבל זה לא מקדם את השום מקום. זה לא מקדם את השום. רוצ'י, שהיא הבנה בין בינו לבין עזריאל. תשמע, אתה יודע מה, אני רוצה להגיד לך משהו, אני חושב, אני רואה את הסגנון משחק של רעננה, ואיך שהם נראים, סילבה צריך לבדוק את השבוע האימונים שלו, מה הם עשו באימונים שגורם בשחקנים לשחק בצורה כזאת איטית. רוצ'יץ' אין זקן עכשיו. אני חושב שגם באשדוד אומרים לעצמם, אוקיי, לא הצלחנו לנצח, בוא נשמור לפחות על הנקודה. זה גם כן משהו, לא הרבה, אבל משהו. אם אשדוד יפסידו את המשחק הזה, מבחינתם זה קטסטרופה. גם לשחק טוב ביחס לרעננה. טוב זה יחסי. כן, ביחס לרעננה. עזריאל, בקל, אין כבר זמן, כדור ארוך של עבדל חמיד לתוך הרחבה, יש שם שריקה. דין דוד שקיבל היום את ההזדמנות בהרכב, לא ממש מצליח להוכיח שמגיע לו, ואנחנו עוד מעט עם חילוף אחרון גם באשדוד. דרגן בגריץ' עומד להיכנס, מספר 32, אחד משלושת הקרואטים בקבוצה שהגיעו בתחילת העונה, ורוצ'יץ' בינתיים עם המתיחה הזאת. אתם מחכים עם החילוף. כן, כן, בהחלט. רוצים לראות אם רוצ'יץ' יכול להמשיך. בגריץ' אגב הבקיע בעונה שעברה 8 שערים בליגה הקרואטית, שחקן שיש לו יכולות, הוא
רק שבאשדוד מאז תחילת העונה הוא מקבל מעט מאוד הזדמנויות, וגם שהוא קיבל לא ראינו ממנו שום דבר. בואו נראה עכשיו, טוב, עזריאל מגיע לשם. ועוד איבוד כדור. המאמנים זועקים מרה לעבר השחקנים שלהם. ואתה רואה את הייאוש, ממש את הייאוש, גם אצל רוני אוואק, גם אצל חיים סילבס. שבע דקות לסיום. ציפינו להרבה יותר מהמשחק הזה, חייבים לומר. שוקרני. כדור טוב עכשיו, גבא, יש לו שטח. נתן לעצמו מקדמה קצת יותר מדי גדולה. ועזריאל מגיע כדי לחלץ את הכדור הזה לקרן. קרן לרעננה. עד עכשיו היא לא עשתה שום דבר עם המצבים הנייחים שלה. אז אני יודע, אולי בכל זאת יקרה כאן משהו. עושים את זה גם כל כך לאט. שוב, התחושה היא, משה, ששתי קבוצות איפשהו מבינות שהיום זה יסתיים באפס. ככה זה נראה, קשה לראות שזה לא יקרה. אלא כן, כמו שאמרת, במצב מכלום, אולי בטעות של אחד השחקנים. דין דוד, מסיים את חלקו במשחק, כבש אמנם נגד בני יהודה בדיאטוטו, אבל היום זה סיפור אחר. החילוף השלישי והאחרון, דרגן בגריץ' הקרואטי. בגריץ' הוא קשר גם להחזיק בכדור, אבל תשמע, אין הרבה זמן, ואני לא חושב שאפשר בדקות המעטות שיש לעשות משהו. אני מתחבר אליך אולי במקרה פה זה שער בטעות. מיכליץ'. יקביע את כדור הקרן. ומה, זה לא היה רחוק. באמת היה נגיחה רצינית, אבל זה היה שחר הירש. הגיע לא טוב עם הראש. ככה לשעה, נוגח מלמעלה למטה, מקום לעבר המסגרת. בן זקן, שולח כדור ארוך. עזריאל שם ממתין אולי לאיזה טעות שלא מגיעה. שוב רעננה. לא נשאר הרבה זמן, 5 דקות, בלי תוספת זמן. היר שמה לא מצליח להשתלט על הכדור. אבל מיכליץ' לא מוותר. שוקרני, מיכליץ', הירש, לא טוב. יש כאן גם עבירה של...